לעוד סרטון. אז היום אני הולכת לעשות לכם סרטון בהשראת אביב. הסרטון הזה זה בעצם שיתוף פעולה ביני ובין יוטיוברית אחרת מצרפת שקוראים לה אנאל, ואני אשאיר למטה כמובן קישור לערוץ שלה, ואני ממליצה לכם להיכנס ולראות את הסרטונים שהיא עושה בהשראת אביב. אז רציתי לעשות לכם הדרכה על לוק אביבי, צבעוני, אבל בכל זאת לא משהו זועק מדי. אני רואה הרבה אנשים עושים ביוטיוב סרטונים לאביב שפתאום הם שמים טורקיז וצהוב וירוק וצבעים שהם לא היו הולכות איתם בדרך כלל. אז רציתי באמת להתמקד במשהו שכל אחת תוכל לעשות ושבאמת צבעים שמתאימים גם לכל אחת. אני משתמשת פה בכמה מוצרים שאם אתם לא יכולות להשיג אותם, כמו הצללית הזאת. למה אני לא צריכה לפתוח את זה? הנה. זה צללית של מק שאני משתמשת בה, שהיא מהדורה מוגבלת, זה היה פעם. אם אתם לא יכולות למצוא בדיוק את הצללית הזאת, אין שום בעיה. אתם יכולות לגוון, להשתמש בוורוד או סגול או כסוף אפילו. מה שיש לכם בבית, אני אף פעם לא ממליצה ללכת ולקנות משהו במיוחד בשביל הדרכה שאני עושה או משהו כזה. בגדול אני רוצה להראות לכם את הטכניקה ואת השיטה ופחות רק על הצבעים האלה. אז אפשר תמיד לגוון ולעשות את הגרסה שלכם. אז שוב, לא לשכוח להיכנס גם לערוץ של אנאל שאני אשאיר למטה ולראות איזה סרטונים היא עושה, ואם אתם מעוניינות לראות איך עשיתי את הלוק הזה, רק תישארו כאן. אז כבר יש לי קרם לחוט על הפנים והשתמשתי במויסטר סרג' של קליניק היום, ומאז אני הולכת לשים טיפה מהאקלט מירקל של לנקום. זה בעצם נותן קצת היילייט, הערה לפנים, ואני אשים את זה באזור הזה שמעל עצם הלחי בשני הצדדים. למייקאפ אני הולכת להשתמש בשנל ויטה לומיאר אקווה, שצריך קצת לנער אותו כי הוא על בסיס מים, ואני אוהבת הכי הרבה לשים אותו עם האצבעות, אז אני שמה על האצבעות ופשוט מתחילה לערבב לתוך האור כמו קרם. אני חושבת שהמייקאפ הזה מאוד מאוד מתאים לעונת האביב, במיוחד אם יש לכם סוג אור כמוני, בגלל שהוא מאוד מאוד קליל והכיסוי שלו זה, הייתי אומרת, נמוך עד בינוני, אז מאוד מתאים לאביב כשרוצים כיסוי כזה נמוך עד בינוני, רק בשביל לנטרל אדמומיות וקצת לסדר את גוון האור, אבל לא באמת בשביל להסתיר יותר מדי כהויות. עכשיו נסתיר כמה פיצונים או דברים שאני רוצה להסתיר באור, אז אני משתמשת במכחול מאוד מאוד דק, זה מכחול לאייליינר, וקונסילר, זה קונסילר Secret Camouflage של לורה מרסייה. זה מוצר שבאמת מתאים לתקופות מעבר כאלה שהאור שלנו לא באמת בהיר ועוד לא באמת כהה, כי אפשר לקחת משני הצבעים ופשוט לשחק עם זה עד שמגיעים לצבע המושלם. עכשיו ניקח קונסילר למתחת לעיניים, אני משתמשת ב-Airbrush Concealer של קליניק, ונסיר את כל הכהויות שיש לנו מתחת לעיניים. אפשר טיפה להוריד את זה גם למטה, ולעשות כמו שאני תמיד עושה, מין סוג של משולש מתחת לעיניים. שים גם מתחת לגבה. נקבע את הכל עם פודרה שאין בה יותר מדי כיסוי או פיגמנט, אז אני אוהבת את ה-Blot Powder של MAC. יכולת פשוט נניח איפה שצריך ולא נעמיס פה יותר מדי, כי אנחנו הולכים באמת על לוק מאוד מאוד קליל בפנים ולא כבד מדי. בשביל הגבות אני הולכת להשתמש בעיפרון של גוש עם צבע לא כהה מדי, רק ממלא פה טיפה, נשאיר את הגבות מאוד מאוד קלילות, לא כהות ולא מוצבות מדי. ובשביל להחזיק את הגבות קצת במקום אני אשתמש בשעבה של קיקו מילאנו.
אז נעבור הלאה לעיניים, והיום אני הולכת לעשות משהו קצת יותר צבעוני, כי זה בכל זאת אביב, אבל עדיין אני רציתי להראות לכם משהו שכל אחת יכולה באמת לשים על העיניים, ולא לעשות טורקיז או ורוד זועק, באמת צבעים שכל אחת יכולה לשים וגם לצאת ככה מופרות ביום יום, או לחזק את זה ולעשות גם ערב. אז אני הולכת להשתמש הרוב בצבעים בגוון חום בורדו, ויש את הצבע המהמם הזה של MAC, זה Ready to Party, זה Extra Dimension Eyeshadow, אני חושבת שזה היה מהדורה מוגבלת, אבל אפשר למצוא פשוט להשתמש בכל צבע כסוף או סגול מאוד בהיר בשביל לעשות את הדבר הזה. אז דבר ראשון אני משתמשת בצללית קרם כבסיס, וכמובן כל המוצרים רשומים למטה תמיד, אז אפשר להסתכל שם. אני פשוט לוקחת את זה עם מכחול סינתטי או מברשת סינתטי, ואני שמה את זה על כל האפף, אבל בדגש על האזור החיצוני והשקע. זאת אומרת, אני שמה פה ממש את רוב החומר, ואת השאר אני אטשטש פנימה ולמעלה. אז אני מניחה, לוקחת מכחול לטשטושים נקי, זה 217 של MAC, ומטשטשת את הגבולות ולוקחת את זה גם פנימה. וברגע שיש לי את הבסיס הזה, אני הולכת לקחת צללית בצבע חום בעיר שמפניה עם קצת קטמטם, זה Honesty של MAC. אני לוקחת מכחול פלאפית מאוד מאוד גדולה ופשוט מעבירה את זה על כל השקע לכיוון למעלה, שיהיה טשטוש יפה. עכשיו אני לוקחת את הצללית בצבע כסוף או צבע ורוד בעיר או סגול בעיר, אפשר באמת לשחק פה לראות מה שבא לכם, ומכחול שטוח, ואני מעמיסה את הצבע הזה על האפף מהחלק הפנימי ועד אמצע האפף. אפשר טיפה למתוח בשביל שיהיה יותר קל להגיע לזווית הפנימית. ואני מניחה את זה בתפיחות בשביל שיהיה כמה שיותר פיגמנט. אפשר לחזור לצללית החומה ולקחת קצת ממנה ולהניח מעל, וזה יעזור לנו לטשטש פה את המעבר בין הצבעים עוד יותר. לקחת פשוט מה שנשאר על המכחול ולקחת את זה גם מתחת לעין, רק לחבר שלא יהיה יותר מדי צבע מעל ולא יהיה כלום מתחת. טוב, כדי לפתוח את העין אני הולכת להשתמש בעיפרון לבן על קו המים. נגד ריסים ונוסיף מסקרה. נשים גם מסקרה על הריסים התחתונים, ואני הולכת לשים די הרבה היום. עכשיו אני הולכת להוסיף ברונזר קצת על צידי הפנים, בשביל להוסיף קצת חיות וצבע, אבל לא יותר מדי. וניקח סומק מאוד אביבי, משהו ורוד כזה עם המון צבע. זה סומק של רימו 140 Tickle Me Pink. ובשפתיים, שוב אני הולכת על הוורוד, זה מספר 006 של רימו, Pink Blush. טיפה גלוס מעל, זה מספר 576 של דיור, נשים ממש טיפה מזה באמצע. וככה בעצם סיימתי את הלוק האביבי שלי, אני מקווה שנהניתם, באמת השתדלתי לעשות פה לוק שכל אחת תוכל לשים, שיתאים לכל אחת, לא משנה איזה צבעים יהיה, איזה גוונים, איזה צבע עיניים יש לה, אלה באמת צבעים שמתאימים באמת לכולם. אז אני מקווה שוב שנהניתם, לא לשכוח לתת לי לייק אם כן, ונתראה בסרטון הבא. ביי!